מערכת פנאומטית בסיסית. במערכת הפנאומטית שלפנינו ישנה 5 רכיבים עיקריים. הרכיב הראשון שלפניכם הוא יחידת השירות. יחידה זו מורכבת מ3 חלקים. החלק השמאלי נקרא מסנן מפריד מים, שתפקידו למנוע מעבר של החוט וגופים זרים לתוך המערכת. החלק האמצעי הוא וסת לחץ אוויר עם שעון. תפקידו לווסת את הלחץ שנכנס מהמדחס עד 6 בר. במידה ולא יהיה וסת, ישנה אפשרות של סכנה אם לא תהיה שליטה על לחץ הפעולה של הרכיבים במערכת. יחידת שירות בספיקה נמוכה תפגע בביצועי המערכת. החלק הימני נקרא משמנת, והיא מאפשרת הוספת שמן במינון קבוע לאוויר הדחוס. סעפת לחץ אוויר. תפקיד הסעפת לפצל נקודת לחץ אוויר אחת למספר יציאות, וכך ניתן יהיה להפעיל מספר רב יותר של רכיבים, לדוגמה שסתומי גבול, שסתומי הפעלה וכו'. שסתום פיקוד מנוף 3/2 לחצן רב פעמי. שסתום זה מאפשר לנו הפעלה וסגירת פעולת המערכת על ידי כך שמחברים את השסתום בסוף הפעולה המחזורית ולפני תחילתה מחדש. ניתן גם לסגור את השסתום באמצע הפעולה המחזורית וברגע שהמערכת תרצה להתחיל מחדש. היא תהיה תלויה במצב שסתום פיקוד מנוף 3/2. שסתום PB זהו לחצן רב פעמי שיכול לשמש גם כחותך אות. שסתום הפעלה 5/2 אוויר. תפקידו לקבוע את מצב פעולתו של הצילינדר, כניסה או יציאה. בתוך שסתום ההפעלה ישנה צינה שבעזרת פיקוד אוויר, הצינה זזה מצד לצד וכך מאפשרת הזרמת אוויר בלחץ לכיוון הצילינדר והוצאת האוויר מצידו השני של הצילינדר, בין אם זה צילינדר חד פעולתי או דו פעולתי. צילינדר מפעיל משמש כאמצעי הנעה במכונות. אנרגיית לחץ האוויר הופכת לעבודה, כלומר כוח לאורך דרך. צילינדר דו פעולתי. הזרמת אוויר בלחץ מתאפשרת משני הפתחים, כאשר מפתח אחד זורם האוויר פנימה ומהפתח השני האוויר יוצא החוצה ולהפך. במידה ונזרים אוויר מפתח אחד של הבוכנה ובפתח השני המעבר יהיה חסום, תיווצר התנגדות אוויר לבוכנה וכך היא לא תוכל להיכנס או לצאת.